תהילים 24 24.28 משמעות להיום, מציאת כוח במלך האדיר. תהילים 24 24.28 אומר, מי הוא מלך הכבוד הזה? אלוהים חזק ואדיר, אדיר נצחי בקרב. פסוק זה נותן דימוי עוצמתי של אלוהים כלוחם מנצח ואדיר שהוא חזק ומסוגל בקרב. הביטוי, מלך התהילה, מדגיש את רוד מלכותו וריבונותו של אלוהים. כך חל פסוק זה על היום. הכירו בעוצמתו ובמלכותו של אלוהים, בעולמנו המודרני, קל לדאוג לגבי אתגרים והסחות דעת יומיומיים. תהילים 24.28 מזכיר לנו לעצור ולהכיר בגדולתו של אלוהים. אנו יכולים ליישם זאת על ידי לקיחת רגע לערער בכוחו ובמלכותו של אלוהים ולהכיר במקומו הראוי כשליט חיינו. התמודדות עם מאבקים רוחניים למרות שמושג המאבק אינו מתייחס תמיד לקונפליקטים פיזיים, אנו מתמודדים עם מאבקים רוחניים בחיינו, מאבקים נגד פיתויים, ספקות, פחדים ואתגרים לאמונתנו. תהילים 24 24.28 מעודד אותנו לזכור שאלוהים חזק בקרב. כאשר אנו מתמודדים עם הקרבות הרוחניים הללו, אנו יכולים לסמוך על כוחו של אלוהים שינחה אותנו ויוביל אותנו לניצחון. מבקשים עזרה אלוהית, העולם של היום מלא בחוסר ודאות וקשיים. הפסוק מעודד אותנו לפנות לה בזמנים קשים ולבקש ממנו עזרה. אנו יכולים ליישם זאת על ידי תפילה ואמון בכוחו וביכולתו של אלוהים לעמוד באתגרים העומדים בפנינו. לחיות בביטחון, תהילים 24.28 מעורר אמון במאמינים. כשם שהקבה חזק בקרב, כך אנו יכולים לסמוך עליו שהוא ילווה אותנו במסע חיינו. אמון זה יכול לעורר בנו השראה לקחת על עצמנו אתגרים, לנצל הזדמנויות חדשות ולקבל החלטות בביטחון. הלל והלל, פסוק זה הוא גם הזמנה להלל. כאשר אנו מתאספים לעבודת האו מקדישים זמן למסירות אישית, אנו יכולים לגשת לאלוהים ביראת כבוד ולהלל אותו כמלך הכבוד. באמצעות ההלל אנו מתחברים לאמת הנצחית שאלוהים נשאר חזק ועוצמתי. שיתוף הבשורה, כנוצרים, יש לנו את הזכות לחלוק את מסר הישועה עם אחרים. תהילים 24.28 מצביע על ישוע המשיח כמלך התהילה האולטימטיבי, אשר כבש את החטא והמוות באמצעות קורבנו ותחייתו. פסוק זה יכול לשמש נקודת מוצא להסבר משמעות ניצחונו של המשיח ומשמעותו לישועה. בעיקרו של דבר, תהילים 24.28 משמש כתזכורת לטבעו הבלתי משתנה של אלוהים ולתפקידו כמלך אדיר ומנצח. הוא מעודד אותנו להתבונן בקשיים שלנו לאור כוחו, לחפש את הדרכתו, ולמצוא תקווה ביכולתו להוביל אותנו לניצחון, הן מבחינה רוחנית והן בחיי היומיום שלנו. יהי רצון שתבורכו. תודה על זמנך. אנא הירשים ושתפו.